שלום לכולכם, קרינת אור פני משה רבנו קשורה לשמירת השבת שלנו, כיוון שבתוך הפרשה הזאת, ביחד עם כל השעורייה של עגל הזהב, ניתנת לנו השבת, ושמירת השבת הזאת היא דבר עילאי ועליון, כי כך גזר בורא עולם שאנחנו נהיה בצלמו, והוא בעצמו גזר על עצמו שביתה ומשווי. מה פירוש הדבר? שהוא ברא את העולם בששת ימים, ומי שלא מאמין שזה נברא בששת ימים יעיין בספרי על אבולוציה ועל גיל העולם ועל המפץ הגדול, כל אחד בפני עצמו, שמסביר בדיוק איך הדברים האלה מסתדרים עם המדע בצורה נפלאה והחלטית. גם על ידי גדולי הפרופסורים בדורנו שגם חיים בארץ, גם על ידי להבדיל האדמו"ר מלובביץ', בדל בין חיים לחיים שכבר זצ"ל, שסידרו את הדברים בצורה נפלאה. אבל ענייננו אנו, יום השבת יום מנוחה לנפש. במקום שאני אלך ואני אקנה ואני ארכוש ואני אהיה בחוץ ואני אצור יום אחד בחיי, אני עוצר את החיים ואני מתבונן בהם ואני נהפך להיות כמו בורא עולם שבו אני לא יוצר דבר. אין הדבר מלאכה שהיא מאוד מאוד כבדה. להרים שולחן בשבת ברור שאפשר, אלא הכוונה ליצירה, יש מאין. אין אור, הדלקתי מתג, יש אור. אין כפתור, תפרתי אותו. אין צביעה, צבעתי. אין בישול, בישלתי. המים קרים, חיממתי, הרתחתי, יצרתי משהו שלא היה קודם. המאכל מבושל, בישלתי אותו, יצרתי דבר חדש שלא היה קודם בעולם. זה לא חשוב כמה זה קשה, זה לא קשה בכלל, זה בלחיצת כפתור על המיקרו או על המתג של החשמל, הכל נעשה. הבעיה היא יצירה מחודשת. וכל מי שמשתתף בשמירת השבת עם בורא עולם, שזה אחד הדברים החמורים כל כך שזה נמצא בתוך עשרת הדיברות. הרי שהוא שותף במעשה בראשית. והיא מקור הברכה, כמו שנאמר, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, כי היא מקור הברכה. מקור הברכה למה? לזוגיות, לפרנסה, לפוריות, לשפע, לשקט נפשי. אם אתה באמת ואת מחפש את כל הברכות לאלה, לכו על הדבר הזה. ואני יכול לשתף אתכם בסיפור קצר על תלמידה שהייתה אצלי לפני שנים בהרצליה, שהייתה חולה במחלה מאוד מאוד עיקשת, כאשר הווירוס אפסטין בר נשאר בתוכה שנים רבות, וידע את התוצאות וההשלכות הקשות של אותה מחלה, מחלת היפיפלו, מחלת הנשיקה, והיא קיבלה באותו רגע, כחלק מזה שהיא הייתה מהשיעורים שלי, קיבלה על עצמה שירת שבת. היא באה ביום שני להרצאה, אחרי שבשבת היא קיבלה על עצמה, אחרי שרופאים אמרו נואש לרפואתה במשך הרבה שנים, ומיד הלכה לעבודה ולא חזרה עוד בה אף פעם, ההליך היה בלתי הפיך, למחלתה ונתרפה במיידי. אז כל מי שמחפש רפואת הגוף, רפואת הנפש, שידוך, זוגיות, פוריות, קודם כל, אם אני רוצה שהאחד ישמור עליי, העילה לשמור מה שהאחד מבקש. עשה רצונך כפי רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. ומי שמפחד מן האחד, לא מפחד מאף אחד. לכולכם שבת שלום ומבורך. ערב שבת שלום.